שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-21 ל-28 ביולי 2018. אם יש איזשהו שבוע שדובר עליו הרבה, זה השבוע הזה. התקופה הזאת, הפיקים שאנחנו מגיעים אליה, זו תקופה סופר חמה בשמיים, תקופה שמאדים חוזר אל זנב הדרקון בנסיגה, הוא מאוד קרוב לכדור הארץ. פי 5 מבדרך כלל, וזה מאוד מורגש אסטרונומית אפילו. ההשפעות שלו זה המיידיות שאנחנו צריכים, האימפולסיביות, האגרסיות, הצרכים החייתיים, היצרים, הצורך שלנו ליזום, להתקדם, לעשות, ואם צריך גם להיאבק על זה. הוא מגביר בעצם את התהליכים של האינדיבידואליזציה העצמית. אז זה זמן מאוד חם בשמיים גם ככה, והשבוע אנחנו נכנסים גם לנסיגה של כוכב מרקורי וגם עוברים ליקוי שהוא מאוד משפיע מבחינת מדינת ישראל. אני מזכיר לכם שאנחנו בעיצומה של תקופת ליקויים, וליקויים משפיעים על כל השנה. הם משפיעים 6 חודשים לפני הליקוי, 6 חודשים אחרי הליקוי, במיוחד חודש לפני וחודש אחרי, כמובן בזמן הליקוי. אבל הם לוקחים 6 חודשים קדימה, 6 חודשים אחורה. הליקוי הזה מתרחש ב4 מעלות דלי. מול 4 מעלות דלי נמצא 4 מעלות אריה. ובמרובע אליהם 4 מעלות שור ו4 מעלות עקרב. אם יש לכם במפה האישית כוכבים שקרובים, או נקודות חשובות שקרובות למעלות האלה, במזלות האלה, אתם תושפעו יותר מהליקוי הזה. ליקוי לבנה, אתם יודעים מה, הכנתי לכם וידאו קצר, כי מישהי שאנחנו מכירים מושפעת מזה מאוד, וזו מדינת ישראל. אז בואו נעבור לשם רגע. טוב, אז בואו נסתכל רגע על המפה של מדינת ישראל. אנחנו רואים את הירח הלידתי של מדינת ישראל נמצא ב4 מעלות אריה, בבית 10. אנחנו יודעים שהליקוי ב-27 יהיה ב-4 מעלות דלי, בדיוק מול הירח הזה, בבית 4 של המדינה, שמדבר על הבית, על המולדת. בואו נסתכל על שתי המפות ביחד. אז אני מעביר את זה כרגע ישר לשעה של הליקוי, ואנחנו יכולים לראות בבירור איך השמש נעמדת על הירח, כדור הארץ באמצע, והירח בשמיים מול הירח הלידתי. בעצם הליקוי שיראה מישראל בשעה 22:40, 23, כלומר 10:40, 11 בלילה. אני עדיין חושב אם לעשות טקס כמו שעשינו לפני שנתיים בפארק הירקון, ככה של התכווננות ומדיטציה בזמן הזה. זה קצת מאוחר, אז אני עדיין טועה, אבל שימו לב לפרסומים לאורך השבוע, יכול להיות שבאמת אנחנו נעשה את זה, ואתם מאוד מוזמנים להצטרף ומוזמנות להצטרף אל הטקס הזה שבמידה ויערך, יערך בפארק הירקון בתל אביב, גן יהושע. אז אנחנו רואים כבר את הליקוי הזה. הליקוי בפני עצמו מדבר על זמן של מאתגר את הבית, משנה את הבית, ויכול באמת ככה להסיר שלווה, להביא שינויים אל הבית. רואים שזה גם נמצא בבית 4 של המדינה, כלומר יש לנו חתימה כפולה פה על הבית, המולדת, המקום שממנו אנחנו מגיעים, ומאדים נמצא בצמוד לליקוי הזה. מעניק לו מהכוח שלו, אנחנו יודעים שמאדים נמצא 30,000 מייל במקום 140,000 מייל מכדור הארץ, הוא חמישית מהמרחק שלו, הוא מאוד קרוב, מאוד מורגש, מדובר על אל המלחמה שנמצא בתנועה אחורית, והיסטורית מדינת ישראל, כאשר מאדים יוצא מנסיגה ולקראת היציאה שלו מנסיגה, פותחת מהלכים מלחמתיים, יוצאת לאיזה מבצע טוב, שלא נדע, שלא נזדקק, אבל גם הפעם נראה שזה הולך לקרות. אני לא אוהב אסטרולוגים מנבאי שחורות,
ולעומת זאת, גם אני וגם אחרים, משנה שעברה כבר מדברים על הזמן הזה. זה זמן שכולנו, ובמיוחד המדינה שלנו, שזה מאוד משפיע עליה, יש נטייה לאימפולסיביות, יש נטייה למלחמתיות, יש נטייה להגנתיות, ויש נטייה גם להתקפה עלינו, יש נטייה למלחמה עלינו, יש נטייה לכעס עלינו. ובאמת אנחנו רואים שהגבולות מתלהטים ואנחנו חווים את זה שוב לצערי, ואני מקווה שזה לא יתפתח ללחימה בהיקף רחב, אבל כאסטרולוגים אנחנו חייבים להגיד, מאדים בליקוי מול הירח הלידתי של המדינה, זה סימן קלאסי למלחמה, סימן קלאסי לאלימות. זה פחות או יותר מה שהיה לי על הליקוי הזה, להגיד על הליקוי הזה ביחס למדינת ישראל. כשאנחנו מדברים עליו באופן נפרד, ממש בלי שום קשר למדינה וקשר לכל אחד ואחת מאיתנו, קודם כל, כפי שאמרנו, הליקוי ייראה מישראל. רק כשאני אתן לכם לראות את המפה שנאסא הוציאה לגבי הליקוי, ראיתי את זה היום לתלמידים שלי. אז נאסא הוציאה את המפה הזאת, אפשר בעצם לראות את הנתונים על הליקוי ומתי ואיפה הליקוי הזה ייראה. אז אנחנו באמת רואים שהליקוי נראה לחלוטין בחלק הזה, כלומר החלק הזה של העולם הכי מושפע ממנו, מדובר פה על אסיה, ישראל, ארצות ערב, חלק מאירופה, אפריקה, חלק מאפריקה, בוא נגיד מערב אפריקה, סליחה, מזרח אפריקה מושפעת, ואנחנו בתוך זה לחלוטין. אבל כשאנחנו מסתכלים על הליקוי הזה באופן אישי, בלי שום קשר למדינה, בוא נסתכל עליו במדויק. יפה. אנחנו יכולים לראות שהליקוי הזה צמוד למאדים. ליקוי הריח הוא זמן שבו אנחנו משנים את נקודת המבט הסובייקטיבית שממנה אנחנו יוצאים אל המציאות, יוצאים אל העולם. הדברים שמרכיבים את האישיות שלנו והזהות האישית שלנו מתחלפים, משתנים. כיוון שזה נמצא על ציר אריה דלי, זה יכול להיות מאוד נוגע למקום שלי בתוך הקבוצה, לתפקיד שאני מעניק, למה שאני נותן, לצורך שלי להשתדרג ולהתקדם. זה יכול להיות מלווה בהרבה תהליכים של מרידה, שנובעים מתוך איזושהי תחושת מיידיות, צורך להתקדם מאוד גדול, אנחנו צריכים להיזהר לו להתקדם בצורה יותר מדי אימפולסיבית ופחות מדי בוגרת ובשלה. וכמובן שזה מגביר את כל היצרים הזכריים בתוכנו, גם כגברים, גם כנשים, צריכים להיזהר יותר מאגרסיות, גם מהעולם וגם שבאים מתוכנו. היצרים שלנו מתחזקים, הצורך שלנו ליזום ולפעול מתחזק. הצורך שלנו להיאבק על מה שנראה לנו צודק, מתגבר, ולכן זה גם זמן, במיוחד כשמאדים נמצא במזל דלי, זה גם זמן של מאבקים חברתיים, מאבקים לשיפור ושדרוג העולם, ושל התקדמות אדירה. אבל התקדמות שהיא מאתגרת, התקדמות שהיא מאתגרת. שימו לב שבמרובה על הליקוי הזה יושב לו אותו אורנוס. אורנוס שמזרז וקורא לנו להתקדם קדימה אל העתיד ושוב לשדרג, ומביא את הפתאומיות. מביא את זה שאין לנו זמן בעצם לעכל דברים. הכל הוא מאוד פתאומי ומאוד מהיר. והשינויים בדברים הכי מוחשיים, הכי גשמיים, אוכל, כסף, אדמה, יכולים להיות תחת שינוי מואץ כרגע. הסביבה יכולה להיות תחת שינוי מואץ, ששוב מגביר את האתגר, ומגביר את הצורך ברלוונטיות, במה שאני, מה שאני עושה, מי שאני, האור שקורא ממני החוצה, הזהות האישית שלי, השמש, הירח, שכל אלה יהיו מעודכנות, שכל אלה יהיו בעצם שיהיה להם איזשהו added value, שמלבד למלות את האגו שלי ואת הלב שלי, זה יעשה טוב, יעשה טוב לעוד אנשים מסביב, לאנושות. כן,
לאנושות. מבחינת הימים של השבוע, בואו נרד אליהם, וגם משהו נוסף, אנחנו נכנסים לזמן שהוא הרבה יותר קל למערכות יחסים, הוא יכול להיות ממוזל למערכות יחסים, לסיפוק, לאהבה, לכסף. המניעה, הוא יכול להיות מאוד רומנטי, אבל הוא יכול להיות יותר מדי רומנטי, אנחנו יכולים להיות יותר מדי נאיבים, יכולים להיות יותר מדי אידיאליסטים ולא מספיק מציאותיים. לכן צריך לשים לב לאספקט הזה. אבל מלבד זאת, הרומנטיקה, השמחה, האופטימיות יכולים לשרור עכשיו יותר טוב, בצורה הרבה יותר נעימה, הרבה יותר קלה, הרבה יותר שופעת, הרבה יותר זורמת. במערכות היחסים עם אחרים והמערכות היחסים שלנו עם עצמנו לגבי הסיפוק שלנו בעולם הזה. מהגוף שלנו, מהחושים שלנו, מה... זה שאנחנו חיים פה בגשמי. זה לא מה בכך. זה ונוס בכך. הקיצר, 21 לחודש, יום שבת. יום ממש ממש נחמד. יכול להיות יום מצוין, ככה להתעסק בו באנרגיות שהן יותר רוחניות, פילוסופיות, להרחיב את הדעת, לטייל, להיות בטבע, ליהנות בחברת אנשים. יום מצוין בכל האספקטים האלה. בלילה, לשים לב, יכול להיות חוסר תקשורת. אם צריך להבהיר משהו, אז לדאוג באמת שהוא מובן, לדאוג שאני מסגנן את המסר נכון. בכלל, יש קצת בלבול מחשבתי בשבת בלילה. יום ראשון, ה-22 לחודש, ירח בקשת, משולש, גדול בשמיים, שאני אישית מאוד אוהב, משולש אש בשמיים, בין השמש לבין הירח, לבין חירון, הפצוע, המרפא, זה זמן שאנחנו יכולים לרפא את העצמי שלנו. השמש נכנסת למזל אריה באותו יום בחצות. מזל טוב, אריות יקרים שלי. אני אוהב אתכם. אתם מכובדים. אתם משהו. מגיע לכם לעמוד על הבמה ולשחק. כי אתם עושים את זה עם הלב. אז יש משולש אש גדול בשמיים. זה עוד יצירתי, זה גורם לנו דווקא לעבוד עם המקומות הפצועים שלנו, דווקא לעבוד עם המקומות הפגועים שלנו, להשפריץ מזה את היצירתיות החוצה, לעשות עם זה משהו חיובי וטוב. כן, זה זמן של ניסים. כן, תאמינו שאתם יכולים לקחת מקומות שאתם תקועים בהם, פגועים בהם, נכים בהם, ולרפא, ולהגשים, ולהתקדם, ולהשתחרר. תאמינו, וזה באמת משהו שיכול להתרחש בזמן הזה. בנוסף, חירון נמצא במשושל לאותו מאדים שדיברנו עליו. זה שוב, מכניס לשם המון אנרגיה, ודווקא אנרגיה שיותר קל לנו להתקדם ולהשלים ולרפות ולנקות בעזרת אנשים אחרים סביבנו. זה משהו קצת קבוצתי. אנחנו יכולים לעשות את זה בסיוע של אחרים בסביבתנו. וזה נותן איזשהו טעם הרבה יותר חי וחווייתי, מוסיף טעם חי וחווייתי, אבל אותו חירון עומד בשמיים כרגע גם במרובה לשבתאי, וזה אומר שאם מה שאנחנו יוצרים, עם ההתקדמות שלנו והלמידה שלנו והשינוי מבט שלנו על העולם, השינוי עשייה שלנו בעולם, בהתאם למה שלמדנו מהפצע, הוא לא מציאותי, הוא לא מדבר עם המציאות, אז הוא נידון לשפיטה וכישלון. ואז אנחנו עלולים להיכנס לדיכאון מכל הסיפור. אז מה שנקרא keep it real, keep it real. ה-23 לחודש, יום קצת מתוח, יום קצת מבולבל, מסרים יכולים להיות מעוברים בצורה לא בדיוק בהירה ביום הזה, אז לשים לב לאיך שני מתקשרים. 24, יום שלישי, דווקא התקשורת הרבה יותר טובה. הערב מאוד רומנטי, יש מולות בין ונוס לפלוטו. יכול להיות גם מאוד נאיבי. אנחנו צריכים להיזהר לא להיות, כמו שאמרתי קודם, יותר מדי נאיבים ולהתעורר בסתירה מצלצלת שהמציאות מחליקה על פנינו. מצד שני, זה כן זמן מצוין ליהנות בחברת אחרים מסרטים, צילום, אמנות ורוחניות. ה-25, סליחה, יום רביעי,
מרקורי שעומד להיכנס לנסיגה, ממש יומיים אחרי, נמצא בצמידות לרגולוס. אז יום שלישי הזה, 24 לחודש, הוא יום מצוין מבחינה של חתימה של הסכמים, מבחינה עסקית, מבחינת הברות ותכנונים של פרויקטים, לפני שמרקורי נכנס לנסיגה, בדיוק בימים האלה שהוא צמוד לרגולוס, יופי של זמן לעשות את זה, כמובן לוודא שהפרטים במקום. לא לפסוח על הפרטים הקטנים. אסור לפני מרקורי בנסיגה ובזמן מרקורי בנסיגה. וטיפה אחרי מרקורי בנסיגה. תכף נדבר על נסיגה. 25 לחודש, יום קשה. יום שאנחנו צריכים להיזהר בו לא לפגוע ולא להיפגע. יום שאנחנו צריכים להיזהר בו לא להיות שופטים מדי. יש לנו ירח כבר גדי, בצמוד לשבתאי, השליט של גדי, ובמרובה לחירון. כל מה שהזכרתי קודם יכול להתלהט, מה שכן, זה יום מצוין לקחת דברים מאוד רציניים קדימה, להיות מאוד אחראיים, להוביל דברים אסטרטגיים קדימה. מבחינה של קריירה זה יום דווקא שהוא לא רע בכלל. ה-26 לחודש, יום חמישי, זה היום שמרקורי נכנס בו לנסיגה, והנסיגה של מרקורי תהיה, אני חושב, עד ה-9 לאוגוסט. אנחנו נצא מהצל של הנסיגה הזאת רק בשני בספטמבר, והנסיגה תתרחש בין המעלות ה-23 של אריה ועד המעלה, שכחתי, אני חושב השישית, אם אני לא טועה, משהו שם באזור הזה, היא תתרחש 3 שבועות, ואם יש לכם כוכבים חשובים, או דברים חשובים במפה, במעלות האלה של אריה, למשל אם אתם בני מזל אריה, או במרובה לנקודות האלה בשור ובאקרב, או מול הנקודה הזאת במזל דלי, הנסיגה הזאת תשפיע עליכם יותר. יש פה יותר רלוונטיות עבורכם באופן אישי. או תאתגר אתכם יותר. תלוי כמובן באספקט. וכן, גם אם יש זוויות אחרות, זה קשר את זה אליכם, אבל בדרכים יותר נוחות. מלבד זאת, באותו יום, הירח דווקא במשולש לבנו, זה יום מצוין לסיפוק, זה יום מצוין למערכות יחסים, וזה יום מצוין לאהבה וחושניות. מהבחינות האלה גם יש לנו משושה ליופיטר באותו יום. תהנו ביום הזה, תהנו, תהנו, תהנו. זה יום חמישי, יום מצוין מהבחינה הזאת, רק מבחינה של לוחות זמנים, מבחינה של תכנון, תוכניות, תשאירו מקום לטעויות, תשאירו מקום לשינויים, תשאירו מקום לבלבול. יום שישי, 27 לחודש, יום חם. צריך להיזהר ביום הזה. יש לנו גם ליקוי בשמיים, גם השמש בליקוי הזה מול מאדים, הירח צמוד למאדים. שים לב לאנרגיות שלנו, לשים לב לאגרסיות שלנו, לשים לב לאגרסיות בעולם, לנהוג בזהירות. אם אתם עושים עבודות בבית, לשים לב. לא להיות מהירי חימה, לא להתלהט מהר, לא לאבד סבלנות מהר. כל העניין הזה גם קורה במרובה לאורנוס. וואו, זה יום שיכול להיות בהחלט לא שגרתי, אבל שימו לב לעצמכם ביום הזה. תשארו מפוקסים, תשארו באנרגיה ובזון נכון. זה שווה בזמנים האלה. הליקוי, כפי שאמרתי, 4 מעלות. דלי, שבת, 28 לחודש, יום עוצמתי מבחינת מערכות יחסים, מבחינת מה שאנחנו מרגישים בפנים. יום שבו אנחנו יכולים ליהנות דווקא מחוויות חדשות, ובכלל להתענג בו, צריך להיזהר לו להתענג בו יותר מדי. שוב, אחרי הצהריים, מרובה ליופיטר, בין הירח ליופיטר, ויום מצוין להיות בו עם משפחה, ונוס תעמוד במשולש לפלוטו ביום הזה במדויק. אנרגיה פנימית, אנרגיה בתוך מערכות היחסים שלנו, יותר כוח, יותר אותנטיות, יותר סקס, יותר פסיכולוגיה. מרה, מרה. כל עוד אנחנו לא חופרים יותר מדי. בסוף שבוע הזה, אם מעניין אתכם, יש גם אתר מטאורים מקונסלציה דלי, פחות או יותר הם באים, קוראים דלתא אקווריד, והם בעצם איזשהו שובל של כוכב שביט שיש לו שם של פרופסור אוסטרי. בוא נראה אם זה כתוב לי פה. כן. מרסדן קראכט. אז הכוכב שביט מרסדן קראכט יביא לנו קצת מטאורים, אם אתם רוצים, תראו אותם.
הירח יהיה די מלא בזמן הזה, אז ככה שאני ממליץ שלא תבזבזו את הזמן שלכם, השמיים יהיו יותר מדי בהירים. אבל בכל זאת, שיהיה לנו שבוע מצוין, נפתחת קבוצה פרונטלית נוספת, נפתחת קבוצה וובינארית נוספת, אם אתם רוצים ללמוד איתי פרונטלי או דרך המחשב, זה הזמן ליצור איתי קשר, קבוצת סתיו, כמובן לייעוצים אישיים ושאלות בנושא אסטרולוגיה או שיעורים פרטיים, יצרו איתי קשר, תודה על התגובות שלכם, תודה על השיתופים, ותודה על הלייקים, כולם חושפים את הסרטונים האלה ליותר אנשים ועוזרים לי להפיץ את זה, ואני מודה לכם על זה. שיהיה לנו סוף שבוע מצוין, שיהיה לנו שבוע כיפי, כאן בועז פיילר, להתראות.